מותג הרכב הספורטיבי קופרה יצא לדרך עצמאית בארץ לפני קצת יותר משנה, ובמהלך השנה שחלפה, השבט של קופרה התרחב בארץ ביותר מ-1,100 לקוחות חדשים, כאשר רובם היו מדגם הפורמנטור, זה שנמצא מאחוריי, אבל דווקא לא בגרסה הספורטיבית שלו הקיצונית, אלא יותר בגרסת ה-1.5 ליטר הבסיסית, שמגיעה עם תג מחיר אטרקטיבי יחסית, ומציעה לכם את המראה הספורטיבי עם יכולות משפחתיות פלוס. גם אני שבחנתי את הרכב הזה עם הגעתו לארץ בגרסת ה-1.5 ליטר, הערכתי שזה יהיה הדגם הפופולרי ביותר של קופרה בישראל, ואכן כך זה גם קרה. למעשה, מתחילת אפילו שנת 2022, לא פחות מ-89% מלקוחות הפורמנטור בישראל בחרו בדגם ה-1.5 ליטר הבסיסי, כאשר גרסת ה-VZ הספורטיבית, זאת שנמצאת כאן מאחוריי, מסתפקת בכמות הרבה יותר נמוכה מן הסתם של מחירות. אז היום קיבלתי דווקא את הדבר האמיתי למבחן, הגרסה שמצוידת במנוע 2 ליטרים טורבו, 310 כוחות סוס, תסתכלו רגע איזה יופי פה גם, שבעיקר מבחינים אותם מאחור עם הפגוש הספורטיבי יותר, 4 יציאות האקזוזים, רכב שבהחלט עושה מאוד מאוד חשק. יש לנו פה גם, אם נסתכל רגע על השם הזה כאן, מה זה הדבר הזה VZ? הרי אנחנו רגילים שרכבים ספורטיביים מסתיימים ב-GTI, R, S, AMG, דברים כאלה הם מעולם הספורט. מה זה VZ? אז הלכתי וחקרתי את זה. כנראה שהפירוש של זה, זה Very Zariz. בכל מקרה, 4.9 שניות מעמידה ל-100 קמ"ש, מהירות מרבית שמוגבלת ל-250 קמ"ש, Very Zariz. אז רק עוד רגע לפני שנמשיך, אם לא עשיתם לי עדיין הרשמה לערוץ, אני אשמח אם תיכנסו ליוטיוב ותעשו לי הרשמה, וגם תעשו לי לייק בסוף הסרטון אם אהבתם אותו. אז הפורמנטור הוא סוג של אוף חריג בשוק הרכב בישראל, מצליח לשלב היטב בין מכונית ספורטיבית למרכב של קרוס אובר אופנתי, למרות שלא מדובר בדגם שכבר חדש בארץ, ולמעשה אנחנו רואים אותו על הכבישים קצת יותר משנה, הוא עדיין מושך מבטים ומייצר עניין על הכביש, לא מעט הודות גם לכל הצבעים המיוחדים שמאפיינים את הדגם הזה, ניתן להזמין אותו עם כל מיני צביעות מיוחדות בצבע מט, זו תוספת אמנם שעולה 13,900 שקלים, אבל לא מעט לקוחות בחרו לאורך השנה לשדרג את הרכב שלהם במראה ככה ייחודי שדי בולט על הכביש. אמנם מדובר בקרוס אובר, אבל הוא לא ממש גבוה, עם נתון גובה של 1.53 מטר, יש לכם תנוחת ישיבה שהיא יותר גבוהה ממכונית משפחתית רגילה, אבל לא ממש אולי כמו שהייתם מצפים מג'יפון. בכל הנוגע לעיצוב החיצוני, יש לנו מראה בתצורה של קרוס אובר דמוי קופה עם צללית ספורטיבית. האבזור החיצוני כולל תאורה היקפית מלאה מסוג לד, את לוגו הקופרה בצבע נחושת שבהחלט יוצר עניין, חיישני חנייה היקפיים, מערכת לביצוע חנייה אוטומטית במקביל ובניצב בגרסה הזאת. אם נסתכל רגע מהצד על חישוקי הגלגלים שלו, הדגם הזה, רכב המבחן, מגיע עם תוספת שנקראת חבילת גימור שנקראת בלק פרל, היא כוללת חישוקי גלגלים 19 אינץ' מושחרים או משולב עם שחור, יחד עם קליפרים בצבע שחור והלוגו של קופרה בצבע נחושת. בכלל, אם נסתכל רגע על הפורמנטור, הוא מגיע בארץ עם אופציה ללא פחות מ8 חישוקי גלגלים לבחירה, שזה אולי יש לנו כאן הכי הרבה אופציות בדגמים שאנחנו נתקלנו עד כה. החבילה הזאת כוללת מבחוץ גם דלת מטען חשמלית, והיא עולה 9,900 שקלים, היא כוללת גם מבפנים חימום לכיסאות, מולטימדיה עם מסך מגע 12 אינץ' במקום 10 אינץ' ומושב נהג חשמלי עם זיכרונות. האבזור הסטנדרטי של הדגם הזה כולל כמובן גם כניסה והנאה בלי מפתח, כיפול מרות חשמלי, מסילות גג בצבע שחור מבריק, גג זכוכית פנורמי נפתח חשמלי עם וילון חשמלי, את הספוילר המסיבי יחסית שמשתלב לנו כאן יפה עם הגג ועם השמשה האחורית, תאורה אחורית מלאה מסוג לד, מה שנקרא קוסט טו קוסט, בלילה שמדליקים את האורות זה נראה ממש מרשים, וכמובן 4 יציאות האקזוזים האלה יחד עם הדיפיוזר האחורי ומצלמת רוורס. כשמגיעים לנפח תא המטען,
420 ליטר, התא מטען כאן הוא קטן ב-30 ליטר מנפח תא המטען של גרסת ה-1.5 ליטר, אבל עדיין יש לנו פה גם גלגל רזרבי לטובת כל אלה שעדיין לא מתחברים לערכות לתיקון פנצ'רים. אגב, מכל הדלק כאן הוא בנפח 55 ליטר, זה תוספת של 5 ליטרים לעומת גרסת ה-1.5 ליטר. בכל זאת יש לנו כאן מנוע גדול יותר. כשנכנסים לתוך הרכב אנחנו פוגשים כאן את העיצוב המוכר של הפורמנטור 1.5 ליטר, שהוא למעשה גם כמעט אותו עיצוב של סיאט ליאון החדשה, בשינויים קלים שעיקרם חידוד האווירה הספורטיבית בתוך הרכב. בגרסה הזאת אנחנו פוגשים צמד מושבי בקט ספורטיביים שלא רק נראים מצוין אלא גם מאוד אוחזים את הגוף בנהיגה ספורטיבית. במקרה הזה מגיעים עם ריפוד אור בצבע 4KA, שזה תוספת במחיר. יש לנו כאן גם את כל הטיפורים האלה בצבע נחושת, שזה אחד מסימני ההיכר של קופרה, גם על משענת היד, גם אנחנו רואים את זה מלווה אותנו בדשבורד, והצבע הנחושת גם מלווה אותנו בפתחי המיזוג, ובהגה הספורטיבי והיפהיפה, שהוא גם הוא מאוד נעים לאחיזה. המושבים הקדמיים כאן הם מחוממים, יש לנו מושב נהג חשמלי, במקרה הזה הוא גם כולל זיכרונות, וגם ההגה יש לו אופציה לחימום. אז כשמתיישבים במושב הנהג, מולנו יש גם את ההגה הספורטיבי והיפהיפה הזה, שיש לו גם לחצנים של פאדל שיפטינג להעברת הילוכים מההגה, שבמקרה הזה לשם שינוי של רכב ספורטיבי זה גם די שימושי ודי מענה לנהיגה. לוח שעונים דיגיטלי 10.2 אינץ' שניתן להתאמה אישית, זה מצב ספורטיבי ויש לנו מצב קלאסי ומצב קצת יותר מיוחד, מצב שמראה בעיקר שימוש במערכות הבטיחות המתקדמות ומצב נקי, בעיקר מד מהירות שתופס לנו את חלק גדול מלוח השעונים. מולטימדיה מגיעה 10 אינץ' בגרסת הכניסה, כאן בגרסה הזאת המשודרגת יש לנו אותה עם מסך 12 אינץ', היא תומכת אנדרואיד אוטו ואפל קארפליי, כאשר הקארפליי הוא גם אלחוטי, אבל תראו יש לנו פה גם דברים נחמדים, לדוגמה דגל ישראל, מה שאומר שכל המולטימדיה ואגב גם לוח השעונים הם דוברי עברית לכל מי שאוהב תפעול בעברית, כמו שפגשנו גם בדגמים נוספים, נגיד בסיאט ליאון, יש לנו גם כאן את מערכת המיזוג החדשה שלהם, הפעלה שלה היא בכפתור, הבחירה של העברור זה כאן, אבל אם תרצו לשחק עם הטמפרטורה זה בהחלקה, כאן יש לנו 3 אזורים, אפשר לראות איך זה מעלה לי את הטמפרטורה כאן למעלה, שבצד של הנהג הוא מוריד, אותו דבר גם בצד הנגדי של הנוסע ליד הנהג פלוס תפעול אחורי. כמו שאתם שמים לב אני מבזבז יחסית הרבה זמן על זה, זה אולי הנקודת התורפה של המולטימדיה, אמנם עשירה ויש בה המון המון משחקים, אבל לפעמים תוך כדי נהיגה זה דורש ממכם קצת יותר מדי תשומת לב, ובכל מקרה אתם רואים גם שמתקרבים זה, יש לנו פה חיישן קרבה שאופ מדליק לי כפתורים, אי קליימט, חמם את הידיים, חמם את הרגליים, קירור מהיר, פעולת קיצור, בהחלט חביב. גישה למערכות הבטיחות המתקדמות, יש לנו כאן את כל חבילת הבטיחות שפופולרית היום בשוק המשפחתיות, בכלל בשוק הרכב, שמירת מרחק עם בלימה אוטונומית, בקרת סטייה מנתיב אקטיבית, בקרת שיוט אדפטיבית, התרעת שתחמת במראות הצד, התרעת תנועה חוצה מאחור, אין לנו תלונות בנושא הזה. יש לנו גם לא פחות מ-10 קריות אוויר ברכב הזה, משטח טעינה אלחוטי עם צמד יציאות של USB Type-C לטעינה של טלפונים, הנעה בכפתור, ידית הילוכים אלקטרונית, בלם יד חשמלי, יש לנו כאן את המערכת שמע עם רמקולים של ביץ, מפיקה חוויית שמע טובה, לא מהמשובחות שפגשתי אבל בהחלט מעל הממוצע, ויש לנו כאן גם תפעול של הגג בהחלקות, יש לנו כאן נגיד את הווילון החשמלי ויש לנו גם אפשרות לפתוח את הגג, ויש לנו גם תאורת פנים מסוג לד שהיא בליטוף, תראו איזה יופי, לא יודעת כמה רואים את זה ביום אבל בנחמד.
בקיצור, האווירה כאן היא מאוד מכובדת, איכות החומרים לרוב היא גבוהה, מהחלק האמצעי של הדשבורד, למעשה מרגע שיורדים מהאזור הזה למטה, יש לנו שימוש בפלסטיק כבר פשוט, וגם מאחור בדיפונים של הדלתות, שזה קצת חבל שחסכו כאן, אבל בסך הכל האווירה כאן היא מאוד מאוד נעימה. שמתיישבים מאחור עם בסיס גלגלים של 268 סנטימטרים, יש לנו כאן בסיס גלגלים שאפילו גדול ב-5 סנטימטרים, מסעת הטקה או מקופרה הטקה הגדולות יותר, מה שנותן לנו כאן מרווח מכובד לצמד נוסעים מבוגרים, 3 זה יהיה קצת צפוף, יש לנו כאן משענת יד מרכזית עם צמד מחזיקי כוסות, בקרת אקלים נפרדת גם מאחור עם פתחי מיזוג אחוריים, צמד יציאות של USB, המושבים עצמם מאוד נוחים, האווירה פה היא בהחלט מכובדת. אז הקופרה משלבת לנו בין צלילים אמיתיים שבוקעים מ... מערכת הפליטה הספורטיבית לבין צלילים וירטואליים שמעצימים את חוויית השמע דרך הרמקולים של הרכב, כך שאם אנחנו בוחרים במצב פרופיל נהיגה של קופרה, אז יש לנו את כל החוויית הצליל המלאה. האמת שמבין כל הצלילים הווירטואליים שעד כה נתקלתי בהם, זה הכי קרוב לדבר האמיתי. בכוונה ניתקתי כרגע את המיקרופון כדי שנסה לשמוע איך זה נשמע במציאות. בואו נראה אם נצליח. את החוויה האמיתית ברכב הזה תמצאו כמובן בכבישים המפותלים, כאשר מתחת למכסה המנוע יש לנו מנוע טורבו 2 ליטרים שמפיק לא פחות מ-310 כוחות סוס, מומנט מרשים של 40.8 קגם שמספק לכם המון כוח שנדיב לרגל ימין בכל רגע. אחיזת הכביש כאן היא פנטסטית, לא מעט הודות להנאה כפולה שמגיעה כסטנדרט ברכב הזה. לא מדובר כמובן על הנאה 4x4 שמיועדת לשטח, אלא לכביש, לכבישים מפותלים עם אחיזת כביש גבוהה או למשטחים חלקים. התאוצה מעמידה ל-100 קמ"ש עורכת 4.9 שניות, אבל כדי להגיע לנתון הזה תצטרכו לעמוד במקום ולעשות בקרת שיגור. במצב אחר התאוצה תהיה טיפה יותר ארוכה. המהירות המרבית הוגבלה כאן ל-250 קמ"ש, ואל כל החוויה של הנהיגה כאן מצטרפים גם צלילים ספורטיביים שבוקעים ממערכת הפליטה הספורטיבית, אבל בחירה במצב של קופרה מספקת לכם בעיקר צלילים ספורטיביים וירטואליים מתוך הרמקולים של הרכב. בכל מקרה מדובר אגב בצליל הווירטואלי הכי קרוב לדבר האמיתי שפגשנו עד כה ברכב ספורטיבי. בכל הנוגע לנוחות הנסיעה, יש לנו כאן מתלים אדפטיביים שמספקים נוחות נסיעה בינונית. זה רכב שמכוון לביצועים ואחיזת כביש. ביחס לרכב ספורטיבי, מדובר כאן ברכב שבסך הכל נוח. צריכת הדלק במבחן עמדה סביב 9 קילומטר לליטר בממוצע, גם זה נתון שטוב לרכב ספורטיבי. קופרה פורמנטור VZ היא לצערי עוד אחת מהמכוניות שילכו ויקחדו בשנים הקרובות עם המעבר ההדרגתי למכוניות חשמליות. נכון להיום היא מספקת לנו שילוב די נדיר כאן של קרוס אובר אופנתי למראה יחד עם מכונית הוט האץ' ספורטיבית שמספקת לנו חוויית נהיגה מענה, ביצועים ספורטיביים וגם את הצליל הנכון שמגיע לאוזניים שלנו, גם אם הוא קצת וירטואלי הפך להיות בדגם החדש. נקודת התורפה אולי העיקרית של המכונית הזאת מגיעה בשורת המחיר. החל מ-260 אלף שקלים, נכון שלא מדובר במכונית יקרה ביחס לביצועים שהיא מציעה, אבל תאבזרו אותה עכשיו בחבילת אבזור שמשפרת קצת את הנוחות, תוסיפו לזה איתורן ואגרת רישוי, ואופ, הנה אתם כבר במחירים של טסלה פרפורמנס, שמצליחה בשנה האחרונה, אנחנו רואים את זה בדוחות הרישוי, לגנוב המון לקוחות מעולם הרכבים הספורטיביים, גם לקופרה וגם למתחרות של הגרמניות. אם עדיין צליל ספורטיבי, גם אם הוא חצי וירטואלי במקרה הזה, יחד עם ביצועים ספורטיביים של מכוניות בנזין וכל הרגע שמתלווה לזה, מדברים אליכם,
כדאי מאוד שתלכו ותזמינו רכב כזה, כי כנראה בעוד כמה שנים ספורות, מכוניות כמו כאלה לא תוכלו לרכוש כחדשות.